בוקר טוב לכולם, חג שמח שדיברנו כבר קודם, השחרור של ירושלים והמלחמה שהייתה, כל הניצחון הגדול שלנו נעשה כמובן בעזרת השם, אבל בסיוע גדול של כל כוחות הביטחון, צה"ל וכל כוחות ההצלה שגם בששת הימים ובכל המלחמות וכמובן גם בימים האלה ממשיכים ושומרים עלינו ומצילים חיים. ונציג הארגון, נציגי הארגון של הצלת חיים נמצאים כאן איתנו, ארגון רד"א, ראינו אותם בחוץ בתערוכה היפה ובעמדות הרישום, ואנחנו תכף נראה את המופע שלהם שהם הכינו לנו, מופע מיוחד שהופק לכבודנו, לכבוד יום ירושלים. אני רוצה להזמין את כל נוער מד"א למופע, ולפני שהם עולים אנחנו נזמין את יפעת שהיא רכזת הנוער המתנדבים הארצית של מד"א להגיד מספר מילות ברכה ונתחיל במופע. תודה רבה למד"א. מגן דוד אדום, בטח ובטח מזמינים אתכם כשתהיו גדולים לבוא להצטרף אלינו לנוער מד"א. המסר שאנחנו רוצים להעביר לכם היום זה חשיבות ההחייאה והקריאה למגן דוד אדום במקרה הצורך. אני מזמינה את נוער מד"א לעמוד במקום בצורה מסודרת. מפעילים אותו, הוא פשוט מאוד נותן הוראות מאוד מאוד פשוטות מה לעשות. הוא מבקש להדביק מדבקות שבעצם נותנות מכת חשמל ללב ועוזרות ללב לחזור לפעילות שגרתית. ברגע שהמכשיר מוכן, הוא בעצם נותן הוראה שהוא נותן שוק. 1, 2, 3, ואז ממשיכים לעשות ניסויים. ממשיכים עד שהאמבולנס של מגן דוד אדום מגיע, או שהליצן שלנו חוזר לחיים. איפה הכפיים לצוות מציל חיים? ולרמי, תושב רמלה לשעבר. זה אולי היה נראה לכם כמו הצגה, אבל זה ממש הצלת חיים, ובעזרת השם אני מקווה שכולנו נתנדב במד"א ונסייע להציל חיים.